שלום, זה אני, יובל שם טוב, יובל המבולבל, וגם מר עגבנייה. בוא נכיר קצת את הקאס של מר עגבנייה. מי יש לנו פה? שלום, אני פרופסור פוקס, וגם שולה פרגנולה, פרגנו לי. פרגנולה. מי יש לנו כאן? שלום, אני ליאור, ואני גם יפית חיננית, וגם נערת הגומי, וגם מירבל. מירבל, ומי אתה? מה זאת אומרת? אתם לא מכירים אותי, אני טי פרגן עושה את איש הקרח ואת הבחור שמנגן במנדולינה. והוא גם גבריאל. הכל אני הכל. הוא הכל, הוא רגדן החזק. ניכנס לאולם. היי, מי יש לנו כאן? שלום לך, מי אתה בבקשה? לא מערת אותי. מה אתה? היי, אני דורון, אבל אני משחק את אל, היי אל, ואת מנואל מלהקת צ'ילי קון קרנה. הלהקה שעשה שמח, גם בירח. שלום. שלום, אני אלבל. ומי את עוד? אני גם... טבע, טבע. וזה קרמבו. שלום, נשיקה. קרמבו. כן. שלום, אני גיא, ואני עושה... אני עושה את גבריאל, או את מיגל. ואני גם עושה את איש האבן. איש האבן. יש לנו פה? הלו. מי בבית? כן, רגע, אני אסור אלייך. אלן, אני אל. וגם... מנואל! מנואל! יוי, ביחד ואחיד, ליאור דה טאוקר, שלום לך ליאור. מה המצב? מה נשמע? מי אתה? מיגל. ומי עוד? איש הקרח. ומה עוד? פיקו לאללה! שלום של למעלה, תעשו שלום! שלום! מיטל מספר אחת, בוא נעלה למעלה ושנו כאן. שלום, מי את? אני יפית החיננית, אני מחפשת את ג'רי החתול שלי. ראית אותו אולי? אנחנו נמצא אותו בשוק אחר כך. שלום. שלום. מי את? אני פרח ואנבל. יפה לי. אל תתבלבל. רגע, מי אתה? שלום, אני רביב, אני מיגל, גבריאל ואיש הכוח. היי, אני שיר ואני סופר מוח. סופר מוח, יש הרבה מוח והרבה כוח. יש לנו פה מסך. הנה הצוות המיומן. שלום. גלעד קמחי, ייעוץ המוניטי, קו נטוי, במאי אמיתי. ו... קוריאוגרף מספר אחת בעולם, ביקום. עומר זמרי. הנה הבוס. מה עגבנייה בקרוב אצלכם? זה אחראי על הוידאו שלנו, אלעד. יובל, אני צריך שתצלם לי את השוק. כן, אני בא. הסלפי. אני כבר עושה את זה. זה פשוט חשוב. ביי, נשיקות. נתראות במר עגבנייה. ההצגה.